יונת קפלן, בת 35 מירושלים, היא אימא לארבעה, מנהלת משרד יחסי ציבור בדיגיטל ומקימת קהילת הנשים הדתית חרדית ברשת הגדולה בעולם שנקראת עכשיו תורך. היא גם גרושה אבל לא ממש רוצה לדבר על זה, והיא באה ופותחת על הכל. טוב, חוץ ממה שהיא לא מסכימה. שלום יונת, איזה כיף שבאת. תודה שזמנת אותי. וכל הכבוד על הפורמט. יש נשים במסך? את רואה, יש המון. מה שלומך? אני בסדר. ספציפית בנקודת הזמן הזאת, אני בסדר עד להודעה הבאה של ההורים היקרים. זהו, איזה כיף שכל הילדים שלך במוסדות. זה לא מובן מאליו בימים אלו. לא. התלבטנו ככה מי תראיין את מי, החלטנו להישאר בפורמט המוכר והידוע ולא להסתבך. אז אני רוצה לחנוך איתך כאן פינה חדשה, משחק אסוסיאציות כזה, שבו אני אומרת לך מילה, ואת אומרת לי מה שקופץ לך לראש. אופה! לא התכוננת? כאילו, תחקירים וזה, אבל פתאום בום. אוקיי, כן. בסדר, אני זורמת. מוכנה? כן. יאללה. ילדים. החיים בעצמם, בלי פילטרים. פייסבוק. חווה, תודה גדולה. ויש לי הכרת הטוב לכלי הזה. מה יהיה עם הפוליטיקלי קורקט שלך? הכרת הטוב לכלי הזה. ואנחנו נדבר על זה, אני יודעת שאת אנטי, ואני רוצה להגיד לך שיש הרבה אור. את יודעת מה? פייסבוק, הרבה אור. קחי, כותרת חדשה. לקחתי, אנחנו נדבר על זה בהמשך. בכיף. מה את אומרת לי על ביוטי? Nice to have. כיף, to have. ולא חזות הכל. אוקיי, get. Nice to have, טוב to have, מי שחייב, ולא חזות הכל. טוב שאוספת מי שחייב, חייבתי כל אחת בתיק, צריכה להסתובב. לא, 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 אבל לא... לא לשלול את האופציה, את אומרת. לא, את יודעת, זה מוות וחיים, אני לא מקלה בזה ראש ולא תראי חיוך, אבל לא, את יודעת, להצליח להכיל את המורכבות, ולדעת שיש פעמים שהובחרת בחיים, זאת דרך החיים שאתה צריך לבחור. כן. טוב, אני לוקחת אותך רגע לקצה השני. בגדים מנומרים. שמעתי שאת נגד. לא נגד, אני לא יודעת מה זה. את מכחישה כל קשר לזה, אין מושג. היו בדיחות ועבר. לא יודעת, הבנתי שיש איזה עניין עם... אבל זה לא נראה לי שכדאי לשרוף את הזמן הזה. לא כדאי, לא כדאי. לא, רק רציתי לראות את השנייה הראשונה, ואנחנו אחרי זה. אושיה. אוה. Nice to have, טוב. תלוי מה אתה מכניס פנימה. אבל אמר, דיברנו מקודם, אין כזה דבר רדידות, כל אחת ומה שחשוב. נכון, לה, כל... זה בדיוק זה. זה בדיוק זה. מה אתה מכניס פנימה? אגב, לכל האנשים שנולדו, קיבלו מתנה משמיים 24 שעות ביממה. מה שאתה מכניס פנימה? זה מה שיהיה, וזה מה שתבוא עם זה למעלה. כן. עכשיו, זה נכון, הרבי מלובביץ', תמיד, אני לא גדלתי בתורתו של הרבי מלובביץ', ויש כאילו, יש שחור ולבן, מסכים זה רע, זה טוב, זה, הילדים שלי שואלים אותי, אמא, זה בריא? תפוח אדמה זה בריא? זה בריא? אני אומרת להם, כל דבר במידה. כן. אנחנו חייבים מהכל במידה. אז מה שאתה מכניס פנימה, ולקדש גם את הכלים. אוקיי, שמענו. ומילה אחרונה חביבה, נשים. נשים הם כוח מניע גדול מאוד, עוצמתי, מזוקק, נחוש, לא מתפשר ורגיש. זאת אומרת, יש בין מהכל. אני... את מעריצה. ואת לא פמיניסטית. זה עוד נדבר. אני... לשאלה. את בודקת. זאת שאלה. לא, אני לא בודקת. יש לי תשובות. אני יונת. אני לא פמיניסטית, או לא פמיניסטית, או אולי או וואנה בי פמיניסטית. אני יונת, ואני משתדלת כל בוקר לקום ולעשות הכי טוב עם הכלים שהקדוש ברוך הוא חנן אותי ונתן לי. וזה בעד נשים, ובעד גברים, ובעד ילדים, ובעד עצמי. אז אפרופו זה שאת באמת מסרבת להיות מתויגת, דיברנו על זה, אמרתי לך, אולי נדבר על איך זה להיות גרושה חרדית. אמרת לי בתחקיר. בתחקיר. אמרתי, בשיחה המקדימה. יונת, בואי נדבר על גרושות חרדיות. ומה אמרתי לך? מה?
בואי נדבר על זה שאת נשואה חרדית. אמרתי לך, בואי נדבר על זה. אמרתי לך, כשאני מגיעה לחדר, זה לא מה שמנחה את ה... בואי נגיד, כשאני קמה בבוקר, זה קצת מנחה, כי זה אני לא בכחש מול הדבר כן. הזה. זה נוכח, זה קיים, זה בכל רובד. בחינוך הילדים, בחינוך עצמי, בכל מקום זה תת. אבל, ואגב, אני חושבת שנשים גרושות הן נדרשות ליותר, כי הם המגדלור היחיד שם באזור. כן. ואם אתה לעצמך לא תהיה מאוד מאוד מדויק, זה יכול להתפזר. לפעמים כשאנחנו בזוג, אז מישהו טיפה, את יודעת, מתחיל לזוז, ואז השני יכול לפדבק לו על זה, ופה אתה קצת לבד במדבר הזה. אבל אמרתי לך גם את זה בשיחה המקדימה, שכשהתגרשתי פנו אליי, פנה אליי איזה גוף שתומך בנשים, זה, ואמרו לי, בואי נקים קבוצת תמיכה לנשים עסקיות גרושות. ואז אמרתי לה, את יודעת, זה לכרות את הבור בעצמך לעצמך בעשר אצבעותיך, ולמה? כי מה קשור זה שהיא גרושה לזה שהיא... זאת אומרת, כשאני נכנסת לחדר ויש לי לקוחות, זה לא חלק מהסיפור. זה לא, ואם אני בן אדם מקצועי, אז זה יהיה, זה יקרה, ואם לא שואלים אף אחד בשולחן, אתה נשוי, אתה רווק, אתה אלמן, אתה... אני מסכימה איתך, אבל אנחנו, את יודעת, כשאנחנו מנהלות שיחה אישית, ואני שואלת אותך בתור חברה, ויש לך משהו שנרתע מהשאלה הזאת, זאת אומרת, אל תדברי איתי על הדבר הזה, זה לא מתייג אותי, זה לא על השולחן, כמו שאמרת לי, אני מנסה להבין. א', אין לא מתייג אותי, את יודעת שאני עושה את ה... באמת, אני בעצמי פותחת את הקלפים, אני כותבת על זה הרבה, אני חושבת ש... אפילו במקום הזה, בגלל שאני חשפה להרבה מאוד נשים, בקהילות של נשים, במייל, בוואטסאפ, בפייסבוק, אינסטגרם, באמת, ואת יודעת גם בכל התתי מגזרים האלה שיש כאילו את החבר'ה שהן נמצאות חשופות יותר, ויש כאלה שיש להם רק מייל בעבודה, כן. ושם הן קוראות אותי, גם הם וגם הן, על כל הספקטרום הזה, מתמודדות עם גירושין. אפילו אם לא הן התגרשו, גם אחים שלהם או גיסות שלהם, זה מאוד מעניין, אבל להפוך את זה לשיחת היום זה לא מעניין. זה לא מעניין כי זה לא רלוונטי, אנחנו לא קמים בבוקר ומדברים עם אנשים על החיים האישיים שלהם כאייטם. זה לא אייטם, ועל זה אני כן מתעקשת, שזה לא אייטם. ומי שרוצה לקרוא לי לדבר על הגירושים, החסר שלנו זה אייטם. אני חושבת שכל אחת שמביאה את המקומות המאתגרים יותר בחיים שלה, זה האייטם פה. כן, אבל אני... את מאוד עסקית, את מאוד תכלס. אגב, אני אגיד לך שבלי קשר לגירושין, גם כשהייתי מאוד מאוד נשואה, תמיד הייתי ככה. זאת אומרת, יש את המעגל של הפרופת רוצה אישי, אז הנה אישי. יש את המעגל של, נגיד, ארבע חברות שלי שהן, את יודעת, וכל השאר עסקי. את מתפרנסת מהרשתות החברתיות, חיה בהם בצורה זו או אחרת של באמת הקריירה והפרנסה, אבל את אומרת לי, אני לא שם. אני לא צופה. תראי, אין שחור ולבן. זה ברור. כן, רק... כשאני חיה את החיים האישיים שלי, וזה רוב שעות היום, אני מעדיפה לא להציץ לאנשים לתוך הסלון שלהם. ככה אני מרגישה. את מכירה את זה שאת עולה בגרם מדרגות, ואיזה שכן, הדלת שלו פתוחה. כן. יש כאלה שעושים ככה. ככה אני מרגישה כשרצים לי הסטוריז. שאני לא קדושה מעונה ואני לא חפה. אבל אני באמת משתדלת שאצלי, גם כשאני עובדת בזה, ואנחנו עושים קמפיינים עם משפיעניי רשת ללקוחות שלנו במשרד, אני לא מרגישה צורך לצרוך את הדבר הזה בעצמי בשביל להיות הכי טובה בתחום. ואני גם אגיד לך יותר מזה, אם אני לא אהיה הכי טובה בתחום, אני לא אסכים לשלם את המחיר של ההתרוקנות שאני חווה כשאני מציצה למישהו לחייו האישיים. שהוא בחר לשתף אגב, לא באתי והצצתי למישהו כן, בחלון ביתו. כן, זה מאוד מעניין מה שאת אומרת, כי בעצם פה, מול המצלמות, את אומרת, אני לא ממליצה לכם ללכת לעשות את זה, כי לא, את חושבת לא, שיש זה בזה לא אפקט מרוקן. לא. את מבינה שזה לא קורה רק לך, האפקט המרוקן הזה, זה קורה לעוד. אני יודעת עליי, שאני מתרוקנת מזה, וגם את ילדיי, אני מחנכת, יש לי ילדים באמת, פעם עשיתי שאלות ותשובות עם הגולשים, אז הם אמרו לי, יש לך ילדים כאלה, חמוד, מכירים אותם קצת מהבית כנסת, מהלימודים, ולמה את לא חושפת אותם? ואמרתי להם, גם לילדים שלי אמרתי, זה לא מותאם גיל, אתם לא יכולים לשלוט בזה, once אתם בחוץ, אני היום רואה ילדים של אנשים שאני מכירה, ואני אומרת, היי, זה הבן של.
הוא ילד בן 5. אין שום סיבה שאנשים זרים יכירו אותו בעיניים שלי, בחוויה שלי. ובאמת, גם כשהם ביקשו, אמרתי להם, זה לא תואם גיל, אבל זה עניין של צריכה. זאת אומרת, אני אסכים לא לעבוד ברשתות החברתיות אם זה יגרור את החיים שלי האישיים פנימה. החיים האישיים שלי הם בחוץ. אני באמת חושבת שגם אני, שאני מהנדסת תודעה באיזשהו אופן במקצוע שלנו, אבל אנחנו לא, אני אומרת, מי שרוצה לצרוך את זה, בכיף, בוא תצרוך גם את התוכן שאנחנו מייצרים. להגיד לך שאני רוצה לחיות מזה, לא, לא, לא. לי, אותי זה מרוקן, יש אנשים שזה אחלה להם, לא נוגע בהם. ספרי לי על ההתרוקנות הזאת, אני פשוט באיזשהו, את יודעת, מחקר, תהליך עם עצמי בשביל להבין מה קורה לי. אני אגיד לך מה קורה לי כשאני צופה. אני לא אשת מחקר, חוויה פרטית. דיברת על החסר, כולנו יש חסר. יש משהו בלצפות בחוץ שהוא פשוט, לא משנה אם אתה יודע שזה רק רבע שעה מכל היום של הבן אדם ורק זה ורק זה, זה פשוט נוגע בך. עכשיו, יותר מזה, התורה שלי מתחילה הרבה לפני. ביצירה. אני מאמינה שבן אדם קם בבוקר הוא דף חלק. גם בן אדם בוגר, לא תינוק. כן. בן אדם בוגר, קם בבוקר, יש לו הזדמנות עכשיו לעשות עם הדף החלק הזה משהו. ברגע שאתה מסתכל הצידה, אתה כבר הכנסת השראות לדף שהם לא אתה האמיתי המזוקק. וברגע שאתה מסתכל כל הזמן, אין לך זמן להביא את עצמך לעולם. ואני אמרתי לך את זה, שאת נדהמת. אני לא במתחרים שלי, אני ב-unfollow על חצי מהפיד שלי, שאתה, יש אנשים שביקשו ממך חברות, או שאתה ביקשת מהם חברות בתחילת הדרך. היום, התוכן שמביאים, אני מרגישה שהוא מוציא ממני רצון לרחל, רצון לצלוח סילום מסך, רצון ל... אין, אבל זה לא מתיישב לי בראש, הקטע הזה ש... אבל זה מה שאת מוכרת. כאילו, לא, זה לא מה שאני מוכרת. ריחולים זה לא מה שאני מוכרת. לא, את לא מוכרת ריחולים, את מוכרת רשתות חברתיות. לא, אני לא מוכרת רשתות חברתיות. את מוכרת ללקוחות. לא, לא, לא. אז בואי נעשה לך סדר. שנייה. מבוא לדיגיטל. כן. דיגיטל הוא חלון ראווה. יש בו סיפורים אישיים, יש בו כל מיני דברים, ויש בו גם אנשים שמתפרנסים ממנו. אנשים כאלה, אגב, לכל העסקים המסחרים שצופים בנו, תוצאות מדהימות, באמת, יש, כשיודעים לעבוד נכון ברשתות החברתיות, יכול להביא אחלה מחירות לעסק. כן. עכשיו, אני אומרת מחירות בכוונה, כי זה כלי של מחר, זה לא כלי של תדמית בהכרח. וכשאנחנו, יש אנשים שהם שם, אנחנו יודעים לתת להם את המוצרים, לעבוד איתם בשלל תחומים, רפואה, פאשן, לימודים, you name it, ולגרום להם, לגולשים, להבין שהמוצר הזה אולי מעניין אותם, היא עכשיו בדיוק מחפשת איפה ללמוד, היא תלך ללמוד דרך ההמלצה שלנו. אני לא מוכרת להם טראש, אני לא מוכרת להם דברים שאני לא הייתי רוצה לצרוך. אני, כבן אדם פרסונה, נפלת על בן אדם, שיש לו, יש לו מערכת חיים מאוד מאוד מדויקת, זה התחיל בחברים, אני מינימליסטית. וזה, בעיניי, אני לא במותרות האלה של לצפות בחיים של אחרים וזה, אבל זה לא ממקום של, אני לא מעריכה את זה. אגב, אמרת לי פייסבוק ונדהמת על הפוליטיקלי קורקט, שפייסבוק זה כלי טוב. אני רוצה להגיד לך שאני מוצאת המון טוב בכלים הרשתיים האלה, כי אני, אתה, יש אנשים שאומרים, יאללה, איזה חרטטנית, איזה שטויות, היא חייבת להגיד את זה. נכון. ואני רוצה להגיד לך שמי שאומר את זה בעיניים שלי, בחוויה שלי, זה מישהו שהחוויה שלו בכלים האלה היא לא מדויקת. כי כשאני מדויקת, אני לא יכולה לשמוע אנשים שאומרים, רק רע יש שם. אני באמת, באמת ובתמים נדהמת מזה. אבל דיברנו על זה, שאני חושבת שכשבן אדם משתף משהו ברשתות החברתיות, הוא בא בסוג של שוויץ, אגו, לא יודעת איך תקראי לזה, תראו, יש. אני חכם, תראו, אני יראת שמיים. הנה אני יראה. כותבת יפה. את אומרת, את כבר בתחכום שלי... של הדבר הזה. כן? את לא הנה אני בחול, אני עשיר, אני יפה, אני זה נכון. זה כבר בתחכום, זה לא... כבר ברור לכל זה אחד. זה הבייסיק. זאת אומרת, עכשיו אנחנו ב-2022, כבר לוקחים את זה למקום של, תראו איזה יראה שמיים, אני מחובר לאלוקים. תראו איזה תובנות יש לי על חיים ולדר, אני פשוט... לא, אין, בלי לשונה, אמרנו בלי שמות. אז אני רוצה להגיד ש כולנו אנשים שרוצים, אנחנו אנשים, אנחנו רוצים, אנשים שרוצים שיראו אותנו. גם כשאני נכנסת לחדר, אני מתפללת לשאת חן בעיני אלוקים ואדם. זה צורך אנושי. זה לא רק שהמצלמות פתוחות. זה צורך אנושי שאוהבו כן. אותנו, שירצו ברור. אותנו, שיעשו לנו לייק הזה. זה גם בחיים. את רוצה שהשכנים יחשבו שאת שכן טוב. את רוצה את הדברים נכון, האלה. נכון, אבל ואני זה... ואני אומרת,
זה הקיצוני של זה. יפה. עכשיו, א', כמה אתה עובד בזה? אתה צריך להיות כנה עם עצמך. כמה אני עובד בזה? אני רוצה להגיד לך שאני מעלה ומורידה פוסטים. יש על זה מלא אנשים שאומרים, מעלים ואז הם מורידים. אני כשאני מרגיש, אני יכולה לכתוב טקסט, ואז להבין שהמניע שלי היה לא מאוד כזה, אולי זה מה שאני עושה עכשיו, זה גם התנסות. לא משנה, אתה צריך לברור את עצמך ולהיות בכנות עם עצמך, ואנחנו במסע. אף אחד מאיתנו לא מושלם. אחד, העבודה שלו זה לצמצם טיפה את הנאות העולם, כשהוא מוציא אותם החוצה ולהגיד, רגע, שנייה, רגע, למה כואב לי לעשות יום הולדת לילד בן 5 ולא לצלם את זה כל הזמן? האם עשיתי בשביל להראות לחברה שאני אמא מעל ומעבר? הכל נכון, אבל ויש כאלה שההתמודדות שלהם זה להראות, כמה הם יראי שמיים וכמה... כולנו בהתמודדות, כל אחד במקומותיו. את שואלת אותי, עדיף להשוויץ בעירת שמיים. ברור. מאשר זה, כי זה יותר קרוב לדרך האמת שבה אתה תחיה רק עם התמיכה ולא תצטרך את האישור מבחוץ. כן, השאלה, שוב, אם שוויץ באופן כללי, זה משהו שאנחנו רוצים להיות חלק ממנו. תראי, השאלה אם להיות אנושי זה משהו שאנחנו רוצים, או שאנחנו רוצים להיברות מלאכים מראש ולוותר על הדרך, ואז אפשר למות. סיימנו את תפקידנו בעולם. לא חייבים להשתמש בכלי הזה, זה מה שאני רוצה להגיד. לא חייבים, רק אני רוצה להגיד לך שמי שעובד בו, ומי שחשוף אליו, יש לו שם עבודה, ועבודה זה לא דבר רע. אנחנו לא מפחדים מהעבודה קשה. סיכמנו יפה. תגידי, בואי נדבר על עכשיו תורך. עכשיו תורך? איזה עכשיו תורך? עכשיו תורך שלנו? עכשיו תורך! כמה חברות יש כיום בעכשיו תורך? עכשיו תורך זאת תנועה לנשים, שתראה, אני מתלהבת. לגמרי, מדברים על הבייבי. כן, לא, אבל זה בייבי שעושה נחת. לא בייבי שקוראים למנהל וכל יומיים. עכשיו תורך זו תנועה לנשים שנולדה מהבטן ממש, הייתי בחופשת לידה ובלילה אחד היו בה 4,800 חברות בפייסבוק. היום אנחנו באינסטגרם, במייל, יש ממש מלא קהילות לדבר הזה, וה-DNA שלה זה פתיחות, כנות ונכונות. תכף נדבר על פוסטים שלי שניסיתי לדחוף ולא אישת. ולא אישת, עלו? כן. לא, אבל את יודעת מה אומרים? תמיד כשאומרים לי, יונת, למה לא עלה? אני אומרת, כנראה אחת המנהלות הורידה. הם אומרים, יונת, תודה שהשארת את הפוסט. אני אומרת, באמת, אנחנו עובדים קשה, אני השארתי לך את הפוסט. באופן אישי, אני בעצמי השארתי. כן, יש נועל, איפה שזה לא עלה זה אחרים, וברוך השם יש הרבה מנהלות לקהילות. אבל באמת זו תנועה שעושה טוב, ואפרופו... אבל לא אמרת מספר, כמה? אנחנו 80,000 חשבונות, פייסבוק לבד 52.7, אבל מי סופר? כל יום אני סופרת. הקהילה הזאת נולדה אחרי קהילה ותיקה יותר שהייתה שלא ננקוב בשמה. כשניהלתי אותה תקופה. לא ידעתי. סקופ! לראשונה בישראל. כן. מה מייחדת עכשיו תורך? אני לא מדברת על מתחרים, את יודעת את זה, אני אפילו לא רואה מתחרים, אני מעריכה את כולם, וכולנו עושים, לא, כולנו עושים עבודה טובה לעם ישראל. כן. באמת, כי נשים שנים לא היה להם בית לשים את ההגיגים שלהם, בלי שהמבקר יפיל, או בלי שאפילו אישה אחרת ש... לא יודעת מה, יש פה כלי שגם שאתה יכול להביא את עצמך באנונימיות, באמת מרגש מאוד. אני יכולה להגיד לך מה אני רציתי להביא לרשת. מה שאני מביאה לרשת זה פתיחות, כנות ונכונות, וזה בעבודה היומיומית, וזה דורש מאיתנו כל כך הרבה עבודה של דיוק פנימי עם עצמנו. למה אני לא מאשרת את זה? למה אני כן מאשרת את זה? זה מתאים לי. מהמם, מה נאחל לך, יונת? חוץ מזיווג אגון במהרה. זיווג אגון זה אחלה, ואמן. תאכלי לי שלווה, תאכלי לי חיבור. אני גם מאחלת לך. תודה, כן. אני עוד צריכה לדייק את עצמי כמוך. לא, לא, לא. ולהוציא את המסכים מהבית. קודם נתחיל בזה. לא דיברנו, לא הספקנו לדבר על זה שאין לכם שום מסך בבית. יש לנו מסך אחד מקופל כשצריך, אבל זה לא חלק מסדר היום. וזה מהמם בעיניי. הילדים שלי... את מכה אותם? את מכה אותם? שעות הפנות? לא, לא, אני אגיד לך. הילדים שלי משחקים שח. הם משחקים מסביב לעולם. זה מונופול של חרדים. מלא דברים כיפים. יצא לך הרבה יותר מתנסה מכל אושיית אינסטגרם, אני חייבת להגיד. מה לעשות, אבל זאת האמת. צריך להגיד גם את האמת שמאחורי המסכים ואף פליטרים. אנחנו מתמודדים עם זה. מעולה, תודה יונת. תודה שקראת לי.